הדובר השני, דוקטור רוני בר. לב. לב, כן. בגלל שאני לא מכירה אותי שם. אז הוא חוקר הגות ותרבות יהודית מודרנית, מלמד חסידות פילוסופיה, מחשבה יהודית עכשווית במרכז האקדמי שלם. ספרו אמונה רדיקלית, אוונגרד, רבי נחמן מברסלב, יצא לאור ב-2017. מוצאת אוניברסיטת בר אילן, והוא ידבר הערב על הרב שג"ר כמבקר חברתי של הציבור הדתי. תודה רבה. וואו, מי שנשאר עד עכשיו זה באמת צלש. גם לנו. באמת. תודה רבה חנוך, תודה רבה זוהר, תודה רבה מרים. זה באמת הזדמנות נחמדה לבוא ולדבר על הרב שג"ר בהיבטים כאלה. אני למדתי אצל הרב שג"ר בישיבת שיח. פעם ראשונה ששמעתי על הרב שג"ר זה היה דווקא כשהייתי בעולם אחר לחלוטין, הייתי בישיבת חברון. ישבנו איזה ערב אחד, כמה חבר'ה, חלק מהם ישבו וביטלו אחד-אחד את הרמים. אמרו, זה לא יודע ללמוד, זה לא יודע ללמוד. ואז מישהו אמר, וואלה, אבל יש איזה מזרוחניק אחד שיודע ללמוד, שקוראים לו שג"ר. אמרתי, יום אחד נשמע את השג"ר הזה. לא התאכזבתי. כן, אני מתנצל, אם אני אשתעל, אז... זה בסדר, השתעלתי עוד לפני שזה היה אופנתי. כן. בדברים הבאים אבקש להציג פן שנראה לי יסודי בדמותו והגותו של הרב שג"ר, דמותו כאינטלקטואל, ואת הביקורת החברתית שלו כלפי קהילתו, הציונות הדתית. הדברים האלה כנראה ייגעו בהרבה דברים שנידונו פה היום. אני אתן את הטייק שלי על זה. הרב שג"ר פעל כראש ישיבה, למדן של הארדקור תלמוד, ראשונים ואחרונים, וידוע גם כמי שיכניס משחקים ושחקנים חדשים לבית המדרש, לימודי חסידות, אקזיסטנציאליזם, תיאוריות ביקורתיות. הוא נדרש לבעיות השעה, על הרבה מהם הוא אמר שהם בעיות ולא סתם מצבים. הדור הצעיר, הוא חיפש את הביתיות האפשרית ואת המסגרות הנאותות לדיון בעידן המודרני, וכל זה בתוך בית המדרש. אני רוצה להציע פרספקטיבה מסוימת לבחון תפקוד ספציפי של הרב שג"ר, למסגר את המכלול המגוון הרב כותבי הזה, ולזהות תנועה מרכזית שהניעה אותו. התנועה הזאת היא תנועה של המבקר החברתי, social critic, כפי שהגדיר אותה פילוסוף ומבקר חברתי ידוע בפני עצמו, מייקל וולצו. ייחודו של הרב שג"ר בנוף הישיבות הדתי-לאומי ובעולם הדתי בישראל בכלל היה בכך שעיסוקו בקאנון המסורתי היה חדור מוטיבציה של עבודה במישור פוליטי-חברתי. הרב שג"ר ראה עצמו כאיש חינוך, העוסק בחינוכה של חברה על פי ערכיה. אולם אופן העיסוק החינוכי שלו, וכאן בא לידי ביטוי הפן האינטלקטואלי של תפקידו כראש ישיבה, היה מעורב באופן עמוק בניתוח ביקורתי. בניתוח זה ערער והציב שאלות חדשות המבקשות את פתרונם בכתבים המסורתיים. יתר על כן, מקורן של השאלות החדשות שהוצאו לא היה פרי גאונות אישית או יבוא של בעיות ממקום אחר, אלא מצבים עכשוויים של תלמידיו ושל החברה שבה הם היו מצויים. כלומר, מה שעניין אותו היה בעיות ספציפיות של התלמידים. הרבה פעמים היה אפשר לראות משפטים שהציגו תלמידים בשיעורים השונים, שהוא הפך אותם לסוגיה. לכאורה אפילו את התלמידים שלו ראה כבעיות, במובן הטוב של המילה. הוא ראה אותם כאפשרויות להציף דברים, הוא ראה אותם כמציאות, כעולם שלם. בעיות חברתיות, פוליטיות, אזרחיות, הגות מודרנית, ענייני חול ובני חלוף, לעומת הנצח הדתי, כל אלו שלא רק שלא נחסמו בפתח בית מדרשו, אלא שררו בפנים, דחפו אותו למצוא פתרון והבנה מחודשת, כמו גם הצעות לחידושים הלכתיים. לדידו, הנצח הדתי ניזון מהארעי והחולף יחד עם היסודות המערערים שהם מביאים עמם. מסיבה זאת ערך הרב שג"ר לאתר קולות מושתקים בשטף החיים הדתיים ולהשמיע אותם כבעיות רלוונטיות הדורשות מענה.
במובן זה התפקוד האינטלקטואלי שלו נתן אפשרות לריווח התפקיד ותפיסת הסמכות של הרב והראש הישיבה, אפשרות של הצבת שאלות וביקורת, ולא רק מענה, פינוס ואינדוקטרינציה לפי המנהג. על מנת לברר את הביטים הללו של העמדה הביקורתית, הדיאלקטיקה שבין העמדה הביקורתית וזיקה עמוקה עם החברה המבוקרת, אפנה להגדרות של וולצר. וולצר עוסק בביקורת החברה ושואל איכן צריך המבקר של החברה לעמוד, מחוץ לחברה או בתוך החברה, מאיכן הוא שואב את הביקורת שלו, באילו כלים על המבקר לכונן את הביקורת שלו. בניגוד לוולצר, הפעילות הביקורתית נתפסת בדרך כלל ככזו אמורה להתבצע מעמדה חיצונית, מחוץ להקשרים של הגוף המבוקר, מחוץ לנוחות והרגעה הפנימית שהוא מייצר ביחס לעצמו. המבקר לא אמור להיות חבר בחברה המבוקרת ועליו להיות מחוץ לאינטימיות והחום שלה. הפיגורה של המבקר נתפסת כהירואית, הולך בדד, ללוחת, מתוך ניתוק רדיקלי לחברה שאותה מבקר. לעומת תפיסה שגורה זו, וולצר טוען שעל מנת לבקר חברה ואפילו ביקורת חברתית רדיקלית, אין צורך בניתוק מעין זה. לדבריו, מבקרים חברתיים, כמו נביאי ישראל וממשיכיהם, מראים כי ניתן לעשות זאת מתוך שייכות ומעורבות עמוקה בחברה, שיג ושיח עם החברים בה ומחויבות טוטלית לערכים שלה. עמדתו של מבקר זה ניזונה אמנם ממקורות חיצוניים, דרך מסעותיו האינטלקטואליים, אך הוא לא מנסה לייבא את הרעיונות הללו אל תוך החברה כפי שהם, אלא מבין אותם לכתחילה מתוך הפנייה שאל חברתו הוא, מתוך ההיכרות האינטימית שלו עם עקרונות החברה שממנה הוא בא ואליה הוא שב. הוא מבקש לחבר אותם אל התרבות של החברה שבה הוא חבר, ולא להמיר אותה בהם. המבקר החברתי אליבא דוולצר איננו מנותק, לא אינטלקטואלית ולא רגשית. הוא לא מאחל לילידים טוב, אלא חותר אל ההצלחה של מסעם המשותף. וולצר אף טועה על עצם האפשרות של ביקורת חברתית הבאה מתוך ניתוק וזרות. אם המבקר אינו זר, המנותק באמת קשה להבין מדוע יערב את עצמו בעניינים הללו. כלומר, המוטיבציה מגיעה דווקא מתוך הקישור. הרב שגר כמבקר חברתי לא היה כזה רק מבחינת המחויבות העמוקה לציבור שלו, אלא גם מבחינה נוספת באפיון של וולצר, והיא ההתקשרות, ה-connectedness, והחיפוש המתמיד אחר בית. כמו וולצר, הוא זיהה את הפתולוגיות הנלוות להיעדר בית, ל-homelessness, חרף ההירואיזציה והרומנטיזציה שעובר מצב זה בכל מיני אופנויות. בכך מובנת מגמה שאפיינה את לימודיו התלמודיים של הרב שגר, כמו גם את עיוניו והמחשבה היהודית. הניסיון להתחבר לסוגיות ולהגות המסורתית שמיוחס לרב שגר לא היו בבחינת התקשרות של אני אינדיבידואלי, מודרניסטי, המנסה לגשר על הפער בינו לבין המסורת. שתי דרכים ידועות להתמודדות עם הפער הזה היו דרך גאונה ונשגבותה של ההלכה בשיטת הרב סולובייצ'יק, ובדרך קבלת הניתוק והכפיפות להלכה לשמה בנוסח לייבוביץ'. החיבור לסוגיות ולהלכה כמו אל רעיונות אמוניים בנוסח הרב שגר כרוך בכניסה אל הבית ולמסורת האישית של אדם המגלה מחדש את שורשיו הוא. אצל סולובייצ'יק ולייבוביץ' נוצר סובייקט מפוצל בין שמיים וארץ, ואילו הרב שגר שאף לקיים אחדות, לקיום אחדותי בתוך בית משפחתי וחיבור עמוק עם הקהילה. עבורו המצב של האדם איננו נפרד מהחיים הדתיים שלו, אלא מהווה הנחיה ומעצב את התנאים וההגדרות של החיים הללו, ומשפיע מהותית על עצם הדרישה ההדדית התמונה בהם. משפחתיות וקהילתיות זו מובילות אותנו לאלמנט שאפשר להבינו כחילון מסוים בתוך הפרויקט הדתי. תפיסת הזרות של המבקר של את החברה מניחה פעילות מבקרת שאיננה מונעת מאינטרסים אישיים, אלא בשבידיה או אמת המקננים במבקר. אם דוחים את התפיסה הזאת ואת הדרך פעולה הזאת, אז בעצם דוחים את האמת האלוהית כגורם לביקורת. כלומר, לא האמת האלוהית מצווה ומעצבת את הביקורת, אלא האדם חוגר את מותניו שלו וקורא לשינוי. הרב שגר חובר בכך למגמות רנסנסיות שהתפתחו למגמות חילוניות שמדגישות את האני על פני האל. הוא משיב אותם להקשר דתי ומותיר את המרכז שלהם באדם ולא באל. אכן, לא מן הנמנע שלמבקר החברתי יש אידאה מנחה או שהאמת מפעמת בו, אך לפי וולצר, זה לא מה שמניע את פעילותו האינטלקטואלית. כאמור לאל, מוטיבציה כזו, למרות שהיא רווחת, איננה מובנת וכנראה גם לא עובדת. מה שמניע את המבקר החברתי אינו הקשר ואכפתיות עמוקה שלו כלפי החברה שבה הוא פועל. לפיכך האינטרסים של החברה הם במידה רבה האינטרסים האישיים של המבקר, וזוהי המוטיבציה לפעילותו. זה לא הגדרה גרדה, אלא גם מתווה עשייה ודרך בחינה של אפשרויות. המבקר החברתי איננו מציב או מתיח את האמת בפני החברה באופן לעומתי,
אלא פועל לגלות את האמיתות של החברה עצמה מבעד למציאות שבתוכה הן נעלמו. הרב שגר לא ביקש להרער על המסורות הדתיות, הוא היה מחויב להם, חינך אליהם, לימד אותם. המאמץ הביקורתי שלו היה לשחרר את המסורות הללו מהכוח שהפעילו עליהם אמיתות שונות. אמיתות שהתקבלו כמובן מאליו כאמיתות של דתיות לאומית וכחלק מהזהות הפוליטית והאישית של חברי הקבוצה. פעולה חתרנית נוספת הכרוכה בפירוק האמיתות הדתיות הוותיקות, הייתה גם פירוק מנגנוני הכוח העודף שנוצר מההבחנות הברורות בין הקודש והחול. האינטגרציה הפרשנית שדרכה ניתח הרב שגר את הכתבים המסורתיים, פרעה את החיץ שהבדיל בין מה שנחשב לכוח הסבר ומפרש סמכותי לבין מה שלא. בדרך זו אפשר כניסת שחקנים חדשים, בני עניים, אל הזירות השמורות. סינתזות מחשבתיות חדשות, או כמו שהוא קרא להם צירופים חדשים, היו עשויים להיווצר. ככה אפשר לראות בכתבים שלו את התיאוריות הלשון של וינטקשטיין, ביקורת פוסט-מודרנית נגד ההתנתקות, אבל יותר מכך, הוא לא חשש להשתמש בתלמידים ובבעיות שלהם כמקור לעיון ממשי וקונקרטי, רענון וחידוש מחדש, חישוב מחדש של סוגיות חדשות גם ישנות. לפיכך, התנועה האינטלקטואלית של הרב שגר נעה בין ביקורת חברתית משפחתית לבין ערעור וכפירה במעטפות אידיאולוגיות דתיות. במובן זה, חתר הרב שגר למצוא את הרב קוק כאבא של הדתיות הלאומית ולא כאידיאולוג שלה. אב שניתן למרוד בו או לא, אך מהווה ציון ברור של קולקטיביות משפחתית. כמו כן, ביקש הרב שגר את החיבור בין בית המדרש לבית המשפחה, על מנת שהתורה לא תהיה מנוכרת לבסיס של הלומדים. הוא ביקש להכיר במצב הריאלי של האנושיות כמה שקובע את הסטנדרט לגבי האמונות, ההלכה והמוסר האנושי. ככה תלמיד של הרב שגר שהוא חזר בתשובה, ובתהליך החזרה בתשובה שלו בעצם נוצר פער מאוד עמוק בינו לבין המשפחה שלו, הוא העיד בפניי שדווקא הרוח בישיבה הכריחה אותו לגשר על הפערים האלה שנוצרו. כלומר, לא לעזוב, לא לוותר על הקישור הזה, כלומר, שגם החיים הדתיים שלו וגם החיים העולמיים שלו בעצם יהיו דבר אחד. בניסוח אחר, המוקד של פעילותו האינטלקטואלית של הרב שגר היה בניסיון לתווך בין החיים הריאליים, קונקרטיים, לבין חיי הנפש הדתיים. לעומת אפשרויות של ספיריטואליסטיות טהורה או דתיות מיסטית, ביקש הרב שגר להבין את חיי הנפש הדתיים במסגרות ההבנה של החיים הריאליים, בשפה מדוברת, ללא דילוגים וניתוקים מהחושים הטבעיים, הנפשיים והקוגנטיביים, דרכם האדם מבין את עצמו. מה שהחל אצלו בזיהוי מקומי של פער בין אופן לימוד ישיבתי מסורתי, זה בספר, בתורתו יהגה, זה נראה, זה מה שהדליק אותו בעצם, הפער בין הלימוד בישיבה לבין הלומדים כבני אדם המתפקדים במציאות חיים מודרנית עדכנית, השתכלל והפך לזיהוי של בעיה רב-מערכתית בכל הנוגע לחוויה הדתית של הציונות הדתית וההלימה שלה למציאות העצמית והאישית של אלו החווים אותה. למשל, כשהרב שגר מתנגד לסיסמה בזמן ההתנתקות, היו לא תהיה, אז זה לא שיש לו בעיה עם הנושא של איזושהי אמונה או אפילו אמונה פשוטה, לא אם זה הייתה הבעיה, הבעיה שלו הייתה עם הסיסמה הזאת שבעצם הדבר הזה מאפשר לבן אדם לחמוק מהמציאות הריאלית, לחמוק, להיות באיזושהי ספירה אחרת ולהתעלם מהמציאות עם השורשים שלה והמשמעויות שלה כואבים ככל שיהיו. עם זאת, התיווך לכשעצמו איננו היעד הסופי בפרויקט של הרב שגר. טענתי שמבעד לכלל הנושאים הנידונים בהגותו של הרב שגר, הפעילות האינטלקטואלית שלו הייתה ניסיון למצוא את הבית הנעלם של הדתי הציוני ואת הביתיות העבודה של הדתי הציוני כאדם דתי במדינת ישראל האזרחית בפרט ובעולם המודרני והפוסט-מודרניסטי בכלל. פעילות זו היא תגובתו של הרב שגר למשבר המתמשך של הציונות הדתית, שאת אחד הגלים הקשים של משבר זה ההתנתקות וגורותיה הורחבה לקראת סוף ימיו. זהו בעצם מענה לסכיזופרניה הדתית המתנגד לאדישות החרדית כלפי מעמד האזרחי, ומפנים את המודרניות של הדתיים הלאומיים ואת השאיפות לקיום מלא גם בספירה הציבורית. הבית של הדתי לאומי בהגותו של הרב שגר הוא קו תפר, לימינליות, מקום של שאלות וספקות, של בעיות שאינן פתירות, של מציאות בלתי בטוחה אלא רק מובטחת, של חיפוש ובקשה אחר ביתיות ומציאות סותרות. הבית הזה אינו עמדה שבין הדתי והציוני, אותו מקף שמאפיינים באמצעותו את הציונות הדתית. מקף זה לדיתו של הרב שגר, תפקידו לחבר, אך גם להפריד ולהרחיק ולמנוע את התאמתם, את התמעתם של שני הצדדים זה במשנהו. זה מקף רדיקלי המגן מפני הניוון. מבחינת הרב שגר, הדתי-לאומי נידון לביתיות מורכבת כזו, ורואה בהסרת המקף הזו את הטעות ואולי החטא של הציונות הדתית. וריאציה אחרת של רעיון זה נמצא בדבריו, אלו.
ובחיבור האופיינית כל כך לציונות הדתית, ישיבה וצבא, ישיבה ואקדמיה, תורה ולימודי חול, תורה ועבודה, איננה סינתזה חיצונית. יש לפרשה כאבן המונחת בגולת הכותרת של קשת אבנים, אבן הראשה, המחזיקה את הקשת כולה ונותנת לה את משמעותה. בתיעוד זו והכמיהה אליה הנה ערך מוסף הממקם את הרב שגר עמוק בתוך החברה והמסורת שלו ומעצב את אופי הביקורת שלו ביחס לחברה ומסורת אלו. דוגמה ניתן למצוא בטיפולו בבעייתיות של יחס אדם והדת בעידן המודרני ויתר פירוט במערכת היחסים של האדם הדתי עם ההלכה. הדגים זו דרך השוואה לפילוסוף ההוגה וההוגה מרטין בובר. בובר נדרש לנתק שבין האדם המודרני והדת. הוא עשה זאת באמצעות הבחנה בין הדת והדתיות. לפי בובר הדיכוטומיה ברורה, הדתיות היא היסוד היוצר, היא האקטיבית, ומתוכה קמים בנים על אבותיהם בכדי למצוא את אלוהיהם שלהם. ואילו הדת היא היסוד המארגן, הפסיבי, שמתוכה מרשיעים האבות את בניהם. דת פירושה קיום הקיים, דתיות פירושה חידוש התחדשות. בהגותו של הרב שגר יש ניסיון מתמשך להקליש את הדיכוטומיה הזאת. הוא ביקש לקדם עיקרון של הדדיות מסוימת בין הדת והדתיות בבחינת הפריה ויסוד יוצר. אצל הרב שגר הדת אף זו שעשויה להתאפס בגילומה הדקעני ביותר, קרי ההלכה עצמה על סעיפיה ותתי סעיפיה, נבדקת כאפשרות להיות משפיעה אקטיבית ויוצרת בתוך הרגשות הרליגיוזיים האצילים ביותר. מאמץ עיוני רב הוקדש בשיעוריו וכתביו של הרב שגר לאיתור האופן שבו ההלכה ודרכי התגבשותה מסמנות בגופן את החידוש וההתחדשות שבהם יכולים למצוא חברי הרפובליקה של ההלכה את אלוהיהם, את זהותם ואת תרבותם. מאמץ זה היה תוצר של אמון עמוק, אמון של חוסר ברירה, הן בתורה ובמסורת, והן במציאות הקונקרטית העכשווית. בנימה שדווקא חוזרת למושגי תורת החיים החסידיים וההרמוניה הטבעית של הרב קוק, כיפוף של אחד הצדדים לטובת חברו נתפס כלקונה בחברו, וגורר כמובן עיון מחדש בסוגיה. אוקיי, הבטחנו ולכן נקיים. קצת בדילוג. לסיכום, הרב שגר ביקש לעצב עמדה חדשה של בעל בית, בהטיות שונות על פי הנטיות השונות. בעל בית גבולי, מרג'ינלי, מינורי, כזה שאינו מתעקש על הריבונות שלו על ביתו ואינו מאוים מנוכחותם של אחרים ואחרות. את העמדה הזו מייעד כדרך, כעצה, כפתרון, כשיקוף למה שכבר נמצא, אך מודחק לנמעניו הראשיים בוגרי החינוך הדתי-לאומי. לממש את הביתיות בחברה הישראלית, להיות מעורבים, אך לשמר את המרג'ינליות הזו, שמאפשרת ביקורת ומאפשרת את העמידה על המשמר. בדרך זו הביתיות אינה מתערערת, אלא אדרבה מאפשרת לקיים דיאלקטיקה עם המציאות, סוג של הכנסת אורחים, כמו שאפשר למצוא מאברהם אבינו ועד דרידה ובחזרה.